רוצה להסביר משהו. מה מבחינתי מייחד את מה שאני מסביר? מה מייחד? מילה אחת, קורא לו 100%. כולם מדיטציה, לא מדיטציה, רגשי, שכלי, עם שכל, בלי שכל, תזדהה, מה שאתה רוצה. עכשיו מה שאני אומר, זה מורכב המון דברים, לכן זה גם מזכיר המון שיטות, לכן אומרים זה כמו הכל, אתה יכול להגיד זה כמו כל דבר. אבל יש מילה אחת שאני מדבר עליה, שאחרים לא מדברים עליה, קוראים לזה 100%. אבל אתה מדבר עליה בלי שהגעת אליה ובלי שאף אחד לא הגיע. מה זה משנה לך עכשיו, הגעתי, לא הגעתי, תן לי לסיים את הרעיון. זה כל מה שמשנה. טוב, ואני גם היחיד שאומר שלא הגעתי לזה, הם אומרים שהם הגיעו ואני לא אומר, הנה, יש עוד הבדל. שכל האנשים אומרים שהם הגיעו למה שהם דיברו, ואני אומר שלא הגעתי. הנה עוד הבדל, מצאנו. אז מה זה עושה אותך? עושה אותי או חכם גדול, לא נוכל גדול, לא גם וגם, או לא יודע מה זה עושה אותי, לא אכפת לי מה זה עושה אותי, עכשיו אני אסתם. אתה אמרת שלא הגעת. מה זה משנה בכלל הגעתי לא הגעתי? אני לא מחפש את זה, אני לא רעב, אתה רוצה ללכת לעבוד אתה, אני לא רוצה לעבוד. אתה כועס? כן. למה? ככה. אוקיי. עליך, למה בגללך? מה זה למה? איזה שלום מטופשן, אני כועס בגללך. רק אצלך, למה אתה כועס? עליך, מה זה למה? למה אתה כועס עליי? כי אתה בן אדם, אתה יודע, לא רוצה להוסיף עוד מילים לנעימות, כי אז גם אתה תכנס עליי. לא, אני לא חופשי, תגיד, שוב. אם אני אדבר חופשי, תהיה בעיה חמורה, עכשיו תסתכל. לא, לא, אתה לא חופשי. אני בנהלים לסדר. עד עכשיו לא דיברת חופשי. אתה רואה, הנה. אתה לא קורא מחשבות פעם שנייה. אני רואה שאלוהים עוזר. טוב, טוב, תן לי לסיים את הרעיון. תקשיבו, אני מסביר דבר אחד. כל אחד מבלבל את המוח על משהו אחר. אני אומר לך, תנסה 100%. עכשיו, למה אני אומר שלא הגעתי? קודם כל, כי זה לא משנה. תבדוק אתה, מה זה מנתך? מבחינתך שאף אחד לא הגיע, אתה צריך לבדוק. אתה לא מכבד אבל שאלות. מה זה, מה? אני בן אדם שאלותכם הגעת. רגע, אם אני לא מכבד שאלות, מה זה אומר בעצם שאני? זה אומר שאתה מניפולטור. נכון, אני מניפולטור. נכון, אז למה שמישהו יאמין לך? שלא יאמין לי. אוקיי. בסדר? עכשיו בוא ניתן את הנימה. אוקיי. אז מישהו שואל אותי אם ידעתי, אני אומר שלא ידעתי, כי אני כך סבל בלי את המוח, הוא בכל מקרה לא יבין שום דבר, אז אני אומר, תבדוק, תבדוק. עכשיו אני רוצה להסביר אותם, ההבדל זה המילה 100%. החלטת לא לסבול, עד הסוף. החלטת שאתה מוכן לסבול קצת, למה קצת? עד הסוף. החלטת שאתה בלי שכל, עד הסוף. החלטת שאתה עם שכל, עד הסוף. החלטת שאתה מזדהה, עד הסוף. החלטת שאתה בלי הזדהות רגשית, עד הסוף. עכשיו, זה ההבדל ביני לבין כל שאר הקשקושצות שבסביבה. זה ההבדל. זה ההבדל. שאתה נמצאת אותו והוא דמייני לגמרי. יכול להיות. אבל ברמה העובדתית, אין שיטה אחת שאומרת לך עד הסוף, עד שתצא נשמתך. החלטת לא להזדהות, עד הסוף. יש מלא שיטות. אתה רעב, אל תשמע. אני שמח מאוד, אני שמח מאוד בשבילם. יש בודהיזם הקלאסי שמדבר על זה, יש חצי מעולם שמדבר על זה. לא שום דבר לא מיוחד אצלך. אוקיי, אז אני היחיד שגם ממליץ לך ללכת לבצע. גם לא. תקשיב, הדפקט שיש בה, עד הסוף יש גם דפקט. אני כל כך דפוק, שגם שהנה מישהו לידי אומר כמוני, אני אומר איך הוא מדבר על משהו אחר. כי זה דפקט עד הסוף. בסדר, אני מבין אותך. לא משנה לי, לא משנה לי. החלטת שאתה רוצה זוגיות, עד הסוף. החלטת שאתה לא רוצה זוגיות, אל בלבל את המוח, תרקוד מזה שאתה לבד. לך תעשה מסיבה כל יום על זה שאתה קם בבוקר שאתה לבד. למה? החלטת שהכסף חשוב לך? 24 שעות תעבוד עד שלך, החלטת שהוא לא חשוב לך, שם הבית לא תעבוד בכלל, רק תבחר צד. מה שאתה רוצה? אתה רוצה מדיד, אתה רוצה לעצום את העיניים, תשאיר אותן סגורות. אם אתה לא הולך לשאיר אותן סגורות, אל תסגור אותן מההתחלה. מה אתה מבלבל במוח? אם צריך לסגור אותן, סגור אותן עד הסוף. עכשיו תגיד, זה מטורף. מה, הוא לא מבין? זה מעבר. הוא לא מבין? זה מטומטם. יותר גרוע. זה מטומטם מטורף. אפילו ברמת המטורפים הוא מטומטם. אבל אפשר להשתמש בזה. עכשיו, בן אדם אומר, אני סובל במינימום ההכרחי. מה השכל שבדבר? כשמישהו אומר, אני מסובל במינימום ההכרחי, איזה מילה הוא הכניס? המילה הכרחי. מה מייצג את המילה הכרחי? מחויב. מכורח החיים. שהוא אומר, כורח, הכרח, הוא בן אדם שאנסו אותו. מי אנס אותו? החיים. אנסו אותו לסבול. הוא אומר, איך החיים אנסו אותי? אני חייב לסבול. זה מה שהוא אומר, כורח החיים. קוראים לזה אונס. אתה סובל? אני לא אכפת לי אם אני סובל. אתה סובל? לא יודע. אתה לא יודע אם אתה סובל. לא יודע. טוב, אז תבדוק את זה. לא בא לי לבדוק את זה. אוקיי, תבדוק את זה. בסדר. אם ישעמם לי, ואם אני לא יודע מה לעשות, אני אפנה לך, אז תגיד לי מה לבדוק. לא בא לי לבדוק, אבל תגיד לי מה לבדוק. כל דבר ששואלים אותך, אתה מתכחש. נכון. אומר, לא יודע, לא רוצה, לא יודע, לא מכיר. חוץ מזה, חוץ מזה, זה אני אומר נכון. לא מתכחש. אני לא מתכחש לזה שאני מתכחש. אוקיי. יפה. עכשיו בוא נתקדם קדימה. כל הזמן מתקדמים רק קדימה. קדימה פירושו להעביר את המסר. המסר זה של 100%.
ומה שאתה מנסה, תנסה 100%. מה זה רואה שיש פנטזיה שנקראת 100%? עכשיו אני... זה משהו דמיוני לגמרי, ווואלה, מי שרוצה שיאמין בזה, הכיף שלו. אם אתה לא היית חושב שיש 100%, אז היית עכשיו מרוצה ב-100%. עכשיו, אתה לא מבין את זה. אז מה? ואם אני חושב שיש 80% ומרוצה ב-80% וזה סבבה, אז מה? אז אני אענה לך, אז מה? אני אענה לך. עכשיו אני רוצה להסביר משהו אחר. עכשיו תסתכלו, אני מסביר עוד פעם. השכל שאומר, אני סובל במינימום ההכרחי, הוא מייצג את התפיסה שאומרת שהנפרדות היא מחויבת. נפרדות זה סבל, אני סובל במינימום ההכרחי, שווה, הנפרדות היא מחויבת, שווה, העולם קדמון, שווה, אין תשובה. מה דיברתי פעם הקודמת? אלה שאומרים שאין תשובה. הוא חיפש, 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 לא מצא, אמר חייב להישאר רעב. זה הכל. זה נקרא, הנה זה השיטה, בהתגלמותה. אין תשובה, תמיד יהיה גם שאלה, חייב לסבול קצת, אין לזה פתרון. אין שאלה. אני לעומת זאת, אומר, 100%. אבל אתה לא הגעת לזה ואף אחד אחר לא הגיע לזה, אז מה ההבדל בין זה לבין מדע בדיוני? אתה לא רואה את ההבדל? מה ההבדל? אתה לא רואה את ההבדל בין זה לזה? אני רואה את ההבדל. אתה רואה את ההבדל? כן. אז למה אתה שואל מה ההבדל? כי זה שימושי, זה כלי שימושי. אתה רואה את ההבדל? השאלה היא עם כל... אתה יש לך תשובה למה שאתה שואל אותי? לי יש תשובה. אז למה אתה שואל אותי? אבל אני שואל מה הדעה שלך. מה אכפת לך מה הדעה שלי? כי אתה יושב ומלמד פה. אז מה? אבל אם אתה בטוח בדעה, תראה, אם מחלקים אוכל ואתה שבע, אתה הולך לאכול? אם אתה רואה כולם עומדים בתור לאוכל, אתה שבע, אבל לא יכול לאכול מלא. הם יחלקו, מה אכפת לי? אם אני אוכל אני אקי, מה אני צריך לאכול? תן לי רק לסיים את הרעיון. קודם... יש סוף לרעיון שלך? אין סוף. אז מה אתה רוצה לציין? הנה, זה מה, אני חושב שאני מטורף. אני מסביר אותם. השכל שאומר, אני חייב לסבול מכורח המציאות, מייצג את המחשבה שאומרת, מחויב שיהיה נפרדות, והנפרדות ביני לבין המציאות היא מחויבת, כי אם הוא היה חושב שהנפרדות בינו לבין המציאות היא לא מחויבת, אז הוא לא היה אומר מחויב שאני אסבול מכורח המציאות, וכשהוא היה רוצה הוא היה הולך לשם, הוא היה נמצא שם כל הזמן, והוא יגיד שמה שאני אומר זה לא נכון, וכו' וכו'. נכון, כי זה לא נכון. זה, זה לא נכון. בכל מקרה, זאת הייתה דוגמה טובה לבן אדם שעשה מדיטציות, והגיע לאיפה שהגיע. הגיע לזה שהוא בטוח ב-100% שהוא תמיד המשיך לסבול, וגם בזה הוא לא בטוח, כי מה בטוח, הוא רוצה להשתחרר מזה, וכל שאר הסיפורים הרגילים. אוקיי, ואתה דוגמה למה? אני דוגמה, אני דוגמה לבן אדם קוקו, שלא יודע מה הוא רוצה מעצמו, שמחליף את דעתו כל רגע, שיום אחד עושה שמש, יום אחד עושה חורף, יום אחד עושה קיץ, יום אחד הוא אכזרי, יום אחד הוא רחמן, יום אחד הוא אומר אני אלוהים, יום אחד אומר אני השטן, כל יום משהו אחר. אנשים אוהבים אותך כי אתה כריזמטי וחמוד. ולא אכפת לו, ואוהבים אותו ולא אוהבים אותו, וחלק יורקים עליו, וחלק חושבים שאוהבים אותו, וחלק בועטים ואומרים לנו זה מתוך אהבה, וחלק נותנים לו מתנות ואומרים לו זה מתוך צנעה. כל מה שאתה רוצה. בסדר, וגם אני זה כל מה שאתה רוצה. אני שמח בשבילך. איך שסיכמת אותי הרי זה לא אני. אתה בחרת לעשות לי איזשהו סיכום. מי סיכם אותך עליך? מי מדבר עליך? אתה לא קיים. זו דוגמה לבן אדם. לא דיברתי עליך, דיברתי על הגוף שלך. אתה לא קיים, אני לא מדבר עליך. אתה רוצה עכשיו לא יכנס עם משחקים אין סופי? אתה אמרת שאתה לא קיים, נכון? מה זאת אומרת? אתה קיים? בטח שאני קיים, אבל אני זה לא הגוף הזה. אז אני דיברתי על הגוף הזה, לא עליך. אוקיי. יפה, פתרנו את זה. אז סיכמת את הגוף שלי. הגוף שלך, מה אכפת לך? זה לא עליך. הגוף שלי הוא דוגמה לבן אדם שעשה מדיטציה? כן, אז מי עשה מדיטציות? לא יודע, מי עשה מדיטציות? הגוף שלך. הגוף שלי. איך אני יודע? כי קודם דיברתי עם הגוף שלך וזה מה שהוא אמר. וואלה. וואלה, ראית איזה עולם קטן. יאללה, יאללה, מעריץ אותך, גדול. אם זה לא אתה, אז מה אכפת לך מה אני אומר על זה? אם זה לא אתה, אז מה אכפת לך? אתה מנסה לייצר פה איזשהו רושם. לא, שום רושם, מה אכפת לך? אתה תצפה, אתה תתבונן. אתה עושה איזה מניפולציות. אני עוד לא ראיתי אותך אומר משהו שהוא לא מניפולציה. מה זה אומר? שאתה מניפולטור רציני. אני? כן. אני יודע להיות. רק אם היית קצת יותר מניפולטור, גם היית רואה שאני אומר את האמת. עכשיו סיימנו את זה.